שלום לך יוני. שלום לך גם הפרופסור ערק. אקטואליה יהודית עולה קומה עם טוב פלוס. הפלוס שלכם, עבורכם, בזכותכם. לדעת יותר את האמת כולה בערוץ עצמאי, לאומי, יהודי וחוויה צפייה שלא פגשתם. ועכשיו, בטוב פלוס, המתפכחים, הסיפורים האישיים על המעבר מהשמאל הימין הפוליטי, המפורסמים שגילו את היהדות, על המחיר והרווח, על האמת והסוד, שהם לא ידעו שהם לא יודעים. הצטרפו היום. טוב, בוא נעבור למדינות ערב. מה הן אומרות, מה הן אומרות על ההתרחשויות הפנטסטיות האלו? אז תראה, כן. קודם כל, המדינה הראשונה שמגנה זה כמובן איראן. לגבי מדינות ערב האחרות, זה גם כן, הרי המדינות הסוניות המתונות, הן לא אוהבות את ארגון הטרור השיעי, שקוראים לו חיזבאללה, הוא חלק מציר הרשע האיראני, גם לא אוהבות את איראן. אז הן מדווחות בכל אמצעי התקשורת הערביים, אתה רואה דיווחים אינפורמטיביים על מה שקרה, כמובן שהם נזהרים לא לשבח את ישראל, אבל הם מציינים בדיוק את המספרים המדויקים, וכל מי שקורא את זה מבין שהם הפנימו כבר את הכוח של ישראל בקטע הזה, שהקטע המודיעיני. מה שקורה ברשתות החברתיות, זה פשוט תוכנים את נסראללה, עוד פעם, אני צייצתי איזה ציוץ בחשבון הטוויטר שלי, מי שיכנס יראה, שאתה זוכר שהוא הגיב על, על החיסול של פואד שוקר, והוא טען שהוא פגע במפקדת 8200 ובמפקדת המוסד, ובסוף התברר שהוא פגע בלול תרנגולות. אז אתה יכול לראות כל מיני קריקטורות וכל מיני התבטאויות ברשתות החברתיות. אני אפילו ראיתי איזו התבטאות אחת, אני צייצתי אותה בטוויטר, שנאמר בה, כבר כמה חודשים אתה פוגע בתרנגולים של ישראל, עכשיו ישראל פגע לך בביצים. יוני, תגיד לי, האם יש פחד בישראל מהתגובות החיזבאלאיות? תראה, אני חושב שיש חשש מאוד, אני רואה כבר שלפי דיווחים מהבוקר, צהל לוקח, נדמה לי, שתי חטיבות, אם אני לא טועה, מתוך אוגדת 98, אוגדת הקומנדו, ומעלה אותם לצפון, ישראל נערכת, אבל אני חושב שיש פה החמצה, אתה גם שאלת את המוריינים הקודמים, אני נתן לך הסבר אם תרצה, אני חושב שפה יש פה החמצה של המומנטום, שישראל יכולה הייתה לנצל את כל הבוקה והמבולקה הזאת אתמול, כשהם היו בהלם וכל המערכת הבקרה והשליטה שלהם שותקה בגלל הפיצוצים האלה בביפרים, הייתה הזדמנות להנחית עליהם מכת נגד מקדימה אווירית עוצמתית של 150 מטוסים באוויר שתוקפים את כל משגרי הטילים שלהם והרקטות והכתבאמים, וזה הדבר הזה הוחמץ. עכשיו, אני קורא לזה הוחמץ, אבל אני עקבתי אחרי הרעיונות שלך שעשית במהלך התוכנית היום, ושמעתי כל מיני הסברים. אני רוצה להציע לך הסבר, למה זה לא קרה. כן. ולהערכתי זה לא קרה בגלל לחץ אמריקני, אבל זה לא אומר שזה לא יקרה. זה בגלל לחץ אמריקני, ומכיוון שלישראל אין לגיטימציה בינלאומית לפעולה אווירית כזאת, מסיבית, תראה, המבצע המודיעיני הזה, אף אחד לא יכול להגיד שום דבר, אי אפשר להוכיח שזה ישראל, וזה גם לגיטימי, כי רוב אלה שנהרגו ונפצעו, מעל 90%, זה מחבלים של החיזבאללה, ג'יהאדיסטים, אז אין פה איזה בעיה של לגיטימציה לישראל על הפעולה הזאת. אבל כשאתה הולך להתקפה מסיבית של 150 מטוסים, זה כבר עניין שאתה לא יכול לבצע את זה בלי אוקיי אמריקני. עכשיו, מה שאני חושב זה שישראל, עכשיו בעצם מניחה מלכודת נוספת לחסן נסראללה, וברגע שהוא יתחיל לעשות הכנות למתקפה גדולה על ישראל בטילים, רקטות, כתבאמים, המודיעין שלנו יאתר את הסימנים הראשונים לזה, ואז יראו את זה לאמריקנים ויקבלו את האור הירוק מארצות הברית להנחית מכת נגד מקדמה על הדבר הזה, ככה שיש סיכוי סביר שהוא יחטוף פעמיים מר חסן נסראללה. אוקיי. אני רוצה לקחת את השאלה הקודמת ולהפוך אותה. האם ההרתעה שלנו, שהיא נשחקה מאוד בשנים האחרונות ובאירועים של לפני כמעט שנה,
אם ההרתעה שלנו עכשיו במצב טוב יותר, הערה מסתייגת, אני בענייני הרתעה בכלל ספקן גדול מאוד. בבקשה. יש שיפור בהרתעה שלנו, כי אתה יכול לראות את זה בתגובות. אתה יכול גם... אתה משוחח עם האנשים, הפרשנים במדינות ערב, אני מדבר איתם, מדבר עם, עם הפלסטינים או עם הערבים, איך שתקרא להם, אני שומע מה הם אומרים, אני רואה מה שהם כותבים ברשתות החברתיות. מה? ואתה רואה, אתה רואה פה שינוי, למעשה השינוי התחיל מכמה צעדים שעשתה ישראל, קודם כל התקיפה בנמל חודדה בתימן על החות'ים, בתגובה על הכתב"ם, שהם הכתירו לתל אביב והרגו אזרח ישראלי, זו הייתה התקפה מוצלחת מאוד, אתה רואה את החיסול של פואד שוקר, הרמטכ"ל של החיזבאללה, אתה רואה את החיסול של אסמאעיל הנייה, מנהיג החמאס, בלב טהרן, בתוך המתקן הכי סודי של משמרות המהפכה, ואתה רואה את המבצע הזה אתמול בלבנון. תשמע, הערבים או הפלסטינאים או כל מה שאתה רוצה לקרוא להם, הם לא טיפשים, הם רואים מה שקורה מול עיניהם. הם רואים שישראל יודעת להחזיר חזק מאוד, אפילו יותר קשה מהחמאס. אז בוודאי שזה משפיע על הלך הרוחות. גם בקרב הפלסטינים וגם בקרב הערבים במדינות ערב, בוודאי, זה משפיע. כבר 30 שנה אני בתקשורת הישראלית, שם רוב מוחלט של מי שעבדתי איתו הגדיר את עצמו כשמאל. ההתייחסות אל ישראל היא ככובש, מדכא, ימין וקיצוני, משיחי, מסוכן. כך גם אני הורגלתי לחשוב עד שבשנת 2000 שרון עלה להר הבית ופרצה אינתיפאדה השנייה. זאת הייתה נקודת המפנה שבה שאלתי לראשונה, רגע אחד, אהוד ברק לא הציע להם הכל, הציל אצלי תהליך של בירור שבו הבנתי כמה שקרית ומסוכנת התודעה שחלחלה בי מכל כיוון. בלימודים, בצבא, בתקשורת, חייבת לקום כאן אליטה חדשה. תנועה של אנשים לאומיים, אוהבי העם והארץ. לשם כך, הקמנו בערוץ טוב את היחידה. אנשים שלא מוכנים יותר שיסתמו להם את הפה. שרוצים לקחת חלק בשינוי החברה, להיפגש, לשמוע, להשמיע ולפעול. ובעיקר, בעיקר, ליזום רעיונות שיהפכו את המקום הזה, את מדינת ישראל שאנחנו כל כך אוהבים, למקום טוב יותר.